שלום וערב טוב לרב יוסף ויצן, אבא של עמיחי, השם יקום דמו, שנפל בקרב בכרם שלום, ורב היישוב פסגות. שלום, תודה שבאת לפטריוטים. שלום, שבוע טוב. מה אתה אומר? אני אומר שהיה לנו הרבה חודשים של בכי, ואנחנו מאוד מאוד משתדלים שהבכי שלנו לא יהיה כמו הבכי של המרגלים, שיהיה בכי לא של חינם, אלא בכי שאנחנו כואבים, אבל שזה יהיה בכי שווה, ייתן לנו כוח. אתה יושב ושומע את הדיון שלנו פה, שנוגע במחלוקות בתוך החברה הישראלית, ומה עובר לך בראש? אנחנו עם שהתקבץ מכל קצוות הארץ, העולם, וכבר חכמים אמרו לנו שזה לא יהיה פשוט, ושלהפוך את כולנו לעם שיכול להתחבר סביב רוח אחת, סביב המנון אחד, זה כשלעצמו כבר נס גדול. מדינת ישראל, שעצם המציאות הזאת של המדינה, זה נס גדול. ובתוך הנס הזה אנחנו צריכים עוד כמה ניסים. כן, אבל תראה, קרה לנו אסון כל כך קשה. בנך נפל, הקריב את חייו. היישוב שלך, לדעתי, נפלו שלושה? היישוב שלנו, מבחינת אנשים קרובים יש חמישה. בפועל, חברי יישוב, אז אילון שנפל לפני שבועיים. כן, אילון וייס. אילון וייס, הדמות המיוחדת של... הוא גדל ביישוב. או שהוא גר ביישוב. הוא גר ביישוב. גר ביישוב. בכלל, גם פסגות זה סמל, מעל רמאללה, מי שמכיר, מעל ההר. אנחנו בפסגות, והבן שלי כרם שלום, אז אני אומר, בינינו לבין רמאללה זה מרחק של כמה מטרים, בין כרם שלום לרפיח כמה מטרים, ואנחנו מאוד מקווים שהתולדה של מתקפה של המחבלים תהיה שלא יצטרכו שם החומה. כן, אז, אבל החומה, אני חושב שתסכים איתי, שלפני שהיא בגשמיות, היא ברוחניות, כן. ובחוזק ובעוצמה של עם ישראל. ואתה רואה שאנחנו, למרות כל מה שקרה, באורח פלא, המחלוקות חוזרות, הטירוף חוזר, השנאה חוזרת, המחלוקת חוזרת. מה אתה אומר על זה? אז קודם כל, אני אומר שאני בחודשים האחרונים הייתי אולי אפשר לומר למעלה מ-100 משפחות של גיבורים ושל קדושים. בניחום אבלים. בניחומי אבלים. היינו לפני יום העצמאות, היינו בשבת 200 משפחות של הגיבורים והקדושים האלה ביחד. והרוח שנושבת מהמשפחות האלה היא רוח שהיא כל כך מעודדת, נותנת כל כך הרבה עוצמה וכוח. זה נכון שיש עוד המון המון קצף, ויש המון המון עוד ציפייה שיהיה עוד יותר טוב. אבל בוא נאמר, לא נהיה מהמרגלים שבוכים ובכי כזה של ירוש. מי הם המרגלים של ימינו? אני לא... אני מנסה שהבכי שלי לא יהיה בכי של מרגלים, אלא יהיה בכי שמצד אחד כואב, מצד שני אבל נותן חוזק. שבוע שעבר, ביום שלישי, היה לי רגע אחד שאולי אפשר להגדיר אותו. זה רגע שהיה את העומק של הכאב, אבל את העומק של השמחה. הכנסנו ספר תורה בישיבת חלוצי דרור, זו ישיבה לזכר דרור ויינברג, זו ישיבה חקלאית, ששם עמיחי היה מחנך. איפה זה? בנווה. והתלמידים שם, הם ארגנו ממש את כל העסק הזה. אז להיות ברגע הזה, שאתה רואה על הספר תורה כתוב את השם של הבן שלך, זה כאב מאוד מאוד גדול. אבל להיות בשמחה שאתה עוד פעם מרגיש כמה הוא נותן לנו כוח וכמה הוא חי בהכנסת ספר תורה הזאת, זה מאוד מאוד משמח. אז הכאב הוא בסופו של דבר, זה השאלה לאיפה אתה לוקח אותו. אתה יכול לקחת אותו
לזה שאתה נשבר, ואתה יכול לקחת אותו למקום הזה שאתה מחפש את החיות ואת העוצמה שבאמת יכולה להיות מזה. וזה האתגר שלנו כמשפחות, בזה אנחנו עסוקים כל היום. ספר לנו את סיפור נפילתו של עמיחי, מה קרה שם, מה היה התפקיד שלו ואיך הוא נפל. עמיחי הוא היה חלק מקבוצה של גרעין דתי שהגיע לקיבוץ כרם שלום לפני 6 שנים. הקיבוץ החליט על החלטה מאוד מאוד אמיצה לפני 6 שנים להפך להיות לקהילה מעורבת של משפחות דתיים וחילוניים. ועמיחי וטליה, קלטנו, היו מאוד מרכזיים בפעילות הזאת. היה להם הרבה הרבה תפקידים שם. כחלק מהגרעין הזה, אז גם רעננו מאוד את כיתת הכוננות שם. ועמיחי היה אחד מחברי כיתת כוננות. ובבוקר שמחת תורה, כשהמפקד כיתת כוננות הזעיק את חברי כיתת כוננות, אז באמת עמיחי קפץ על ההזדמנות הזאת. וזה באמת טליה, כשהיא מדברת, הקלה שלנו, חשבנו להתחיל לכתוב את סיפור הקרב, היא אמרה, אולי עוד לא הגיע הזמן. אבל מבחינתה הנס זה הרגע המזוקק הזה, שעמיחי אמר, בשביל זה התאמנו, לבש את הווסט ולקח את הנשק. כך הוא אמר בימים האלה? כן, אז בשביל זה אנחנו, כן, ו... לקח את הווסט ויצא יחד עם שאר החברים שם, ובקרב הזה הם הצילו בעצם את הקיבוץ. מי שעושה שם סיורים רואה שלהגיע לכרם שלום זה מאוד מאוד מעודד, הקיבוץ כולו כן הוא שלם, אבל תוך כדי קרבות נפלו 2, הוא וחבר שלו שגם הוא גדל בפסגות, ידידיה רזיאל, הוא היה המדריך של ידידיה, כן, עמיחי. וטליה אומרת שעם כל הכאב והקושי הענקי, הוא השאיר 5 ילדים, אם הוא היה שואל אותה עוד פעם, אם לצאת או לא, היא הייתה אומרת לו, אתה יוצא. וואו. כן. אז... רוצה לשאול אותך משהו לגבי הנושא של גיוסי חרדים עכשיו. אתה רב חשוב בציונות הדתית, בנך נפל. על שלמות הארץ, וגם אתם משלבים תורה ושירות בצבא. מה דעתך בסוגיה הזאת? תראה, כמו שאמרתי קודם, אנחנו בתהליך ארוך של קיבוץ גלויות. הקהילה החרדית בהתחלה הייתה בעמדה של מגננה, בקושי הצליחה להחזיק מעמד. לאט לאט, עם השנים, היא הלכה ונהייתה קהילה הרבה הרבה יותר גדולה. ואני מניח שגם הם, גם אנחנו וגם הם, אני חושב, גם לטובת המדינה, גם מבחינה מוסרית, גם אני חושב לטובתם, אנחנו מחפשים את הדרך שהם יוכלו באמת יותר להיות מעורבים במדינה. אתה יודע שפעם הם לא היו שרים חרדים בממשלה. זה תהליך. זה תהליך שאנחנו צריכים למצוא את הדרך, איך הם יוכלו להיות חלק ולהישאר מה שקורה עכשיו, מקרב את התהליך, מקדם את התהליך. תראה, אני לא נמצא... מפריע לתהליך. אני לא נמצא בכנסת או בממשלה, קצת כן, אבל בגדול אני לא נמצא. אני מקווה שמכל הצעקות ומכל אלה שרוצים, תפסו טרמפ על הסיפור הזה, יהיו גם כאלה ש... תלמידי ישיבה חרדים צריכים להתגייס? אני חושב שככה, עם ישראל זה אומה שהיא מבינה את הדבר הזה, שהדבר שאיתו אנחנו עובדים בעיקר זה הרוח. בשמחת תורה ראינו המון המון דברים קרסו. המצלמות קרסו, כלי המלחמה קרסו, זה. דבר אחד לא קרס. הרוח הישראלית לא קרסה. והרוח, חלק ממה שנותן את הכוח ואת הרוח לאומה, זה האוצרות האלה שיש בתורה. נכון, אנחנו מצפים שתהיה תורה כזאת, של, כמו שכתוב, כמו שאנחנו אומרים, יודעות היו רגלנו וישרייך ירושלים, שזה יהיה תורה שמכוחה נלחמים
על ירושלים ונלחמים על ה, על ה, על הקיום הישראלי שלנו. רק זה דבר שהוא באמת דורש תהליך. דיברת פה על איזה פרשנות לפסוק, עומדות היו רגלייך בשבילנו בירושלים. מה אתה, אז תסביר לנו את זה? הגמרא אומרת שהיכולת לעמוד במלחמה, כן, היא מכוח בית מדרש. אז אנחנו רגילים להסביר שהכוונה היא איזה בית מדרש שרואה את הערך של המאבק שלנו ואת המקום המיוחד שלנו כעם שצריך... אבל דיברתי על המשפט עצמו, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ואז הפירוש הוא... אז ככה, הפירוש לפי הפירוש, הפירוש הפשוט הוא, זה שכשעולים לרגל, ובשערים של ירושלים נהיה פקקים. אני אומר תמיד בקהילה שלי, אנחנו נעמדים במחסום חיזמה, אז אני אומר להם, טוב, אנחנו עומדים בשערים של ירושלים, תנשמו, לפני שנכנסים לירושלים, כדאי לחשוב... לראות את הטוב במחסום. כדאי לחשוב מה זה ירושלים, אבל חכמים נתנו לזה פרשנות, בשערייך זה בשערי המלחמה. זאת אומרת שהכוח להילחם צריך הרבה אוצרות של רוח. אנחנו מאמינים שחלק ממה שמאשיר את אוצרות הרוח שלנו, זה גם הבתי מדרש החרדים, כן? ואנחנו רוצים אותם, ורוצים אותם גם בצבא, כי אנחנו רוצים את הרוח הזאת. רק אנחנו צריכים לאפשר להם שהם יישארו בצורת החיים שלהם ולא ירגישו מאוימים. מאוימים כמו גדול, שקורה בציונות הדתית, שרבים נכון. מהציונות הדתית נכנסים לצבא ויוצאים חילונים. כן, אנחנו גם מתמודדים עם הדבר הזה. אנחנו אומה שהרבה מתמודדים. כן, דיברתם על השמאל. גם השמאל הוא בעמדה של התמודדות, של פחד. איבד את התקווה שלו לשלום. הוא לא מוצא את עצמו, הוא באיזושהי מידה, באיזושהי עמדה מיואשת, ומתוך מצב של ייאוש, לפעמים אנשים עושים דברים שהם פעולות של ייאוש. אנחנו צריכים להיות בעולם של תיקון, בעולם של תקווה, בעולם של, של, okay. של עוצמה, ואת הכוח הזה אני חושב שאנחנו מחויבים גם לכל הגיבורים האלה שהלכו מאיתנו, והם נותנים לנו את הכוח ואת המחויבות. לדבר הזה. הרב יוסף ויצן, אבא של עמיחי, שם יקום דמו, שנפל בקרב בכרם שלום, ורב היישוב פסגות. תודה רבה שבאת לפטריוטים. תודה רבה. אנחנו נלחם אותך.